זה הסיפור על הקבוצה הכי משוגעת בעולם. היי, תודה רבה שצפיתם בסרטון. אם נהניתם, תעשו לנו לייק, תשתפו את הסרטון עם חברים, וכמובן תירשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון כדי לקבל את כל העדכונים החדשים. והדבר הכי חשוב, לכו תפרגנו לחברים שלי שהיו איתי בסרטון, לעידן קרמלי, לאור גבאי, ולליאל אלי. שמתי כאן את ערוצי היוטיוב שלהם ואת האינסטגרם. הם עושים סרטונים ממש מצחיקים, כל אחד עושה את זה בסגנון משלו. אני אישית אוהב לראות את כולם, אז אני בטוח שגם אתם תהנו, אז לכו תעקבו אחריהם. אני אוהב אתכם מאוד, ואנחנו ניפגש שבוע הבא.